אבל האמת היא שאני פשוט מפחדת לאהוב אותך יותר מדי. למה? את פוחדת מהאהבה שלך אליי? מה פתאום? זה הכעס של אבא, הביקורת של המשפחה, ומה יגידו של כל העולם. אבל יותר מהכל, אני מפחדת מזה שאת תשתני. את יכולה לחשוד בהכל, רק לא במה שאני מרגישה. אני באמת מאמינה שאת אוהבת אותי. אז למה את לא רגועה? הייתי רגועה. עם כל מיני אותך בעיניים שלי. נשארת כאן לזהות בדויה, הפכת למשרתת בבית אבי, וכל זה רק כדי לראות אותי. אבל אולי לא לכולם זה מספיק. ואני גם בכלל לא חושבת שמישהו יכול להבין מה אני מרגישה. הקמצנות של אבא שלך והחיים העלובים שהוא כופה לילדים שלו, מצדיקים דברים הרבה יותר טובים. בינתיים, למה שאתם תדברי עם אח שלך? אני מקווה גם את הסוד שלנו. הנה הוא בא, אני מסתלקת. טוב שאני מוצא אותך לבד, אחותי. יש לי סוד שבוער לי לספר לך. בשתי מילים, אני מאוהב. ואני מפחד מהתגובה של אבא. מה? לא שמתי לב מי ברת המזל. נערה יפה, בשם מירי, שעברה לא מזמן לגור באזור. והיא גרה עם אמא שלה. החולה, והיא מטפלת בה. והמצב הכספי שלהם הוא גם לא כל כך טוב. את מבינה שאני לא יכול לעזור להם בגלל הקמצנות של אבא? אני? מבינה מצוין. בכל מקרה, רציתי שתעזרי לי בעניין מירי. אם הוא יתנגד, אני אברח איתה. אנחנו חייבים להשתחרר מהקמצנות הזאת. אני שומעת אותו. לדבר במקום אחר. זה לא קל לשמור על סכום כסף גדול. אני לא יודע אם עשיתי בחוכמה שהחבאתי בגן 10,000 דולר. שמעתם? מה שמענו? מה שכרגע אמרתי. לא שמענו. חשבתי לעצמי, איזה כיף לבן אדם שיש לו 10,000 דולר. זה לא שאמרתי שיש לי 10,000 דולר. למה שיהיה לנו אכפה? הלוואי והיה לי 10,000 דולר. אני לא חושב ש... הייתי מוצא להם שימוש. אלה דברים ש... להתלונן? לא הייתי מתלונן. כמו שאני מתלונן שאני מתלונן. שהזמנים קשים. אלוהים, אבא! מה כבר יש לך להתלונן? כולם יודעים שיש לך הרבה כסף. מה זה? לי? הרבה כסף? אתם לא מתביישים? איך זה הגיוני שהילדים שלי, בוגדים בי והופכים לאויבים? אל תתעצבן כל כך, אבא. מה זה? אתם מסמנים אחד לשני לגנוב לי את הארנק? לא, אבא. אחותי ואני מתווכחים, מי מבינינו ידבר ראשון? בדיוק רציתי לדבר עם שניכם. אנחנו רוצים לדבר איתך? בקשר לחתונה. ובקשר לחתונה רציתי לדבר איתכם. היי אבא, חתונה כמו שאתה מתכוון עליה, עלולה להפחיד אותנו. סבלנות. קודם כל, האם ראית נערה חדשה בשכונה? העונה לשם מירי? כן, אבא. מה אתה חושב עליה? נערה מדהימה. מצוין. חשבתי לעצמי שאם אמצא אצלה רכוש, אני אתחתן איתה. מה? מה זאת אומרת מה? מה אתה נחוש? להתחתן עם מירי. אתה איתה? כן, אני איתה. מה יש לך? סחרחורת, אני הולך. כאלה הם הגברים הגנדרניים האלה. כוח יש להם, כמו לתרנגולת. בנוגע אלייך, ביתי, חשבתי, את תתחתני עם מר אמסלם. מר אמסלם? כן, גבר בשל, ואומרים שיש לו הרבה כסף. אם תסלח לי אבא, אני בכלל לא רוצה להתחתן. אם תסלחי לי ביתי, אני דווקא כן רוצה שתתחתני. יש לי המון להרחיב לך אבא, אבל ברשותך, אני לא אתחתן איתו.
יש לי המון הערכה אלייך ביתי, אבל את כן תתחתני איתו. הערב. הערב? הערב! זה לא יקרה הבא. זה כן יקרה ביתי. זה לא יקרה, אני אומרת לך. זה כן, אני אומר לך. הנה שבון, מוכנה שהיא תשפוט בינינו? מוכנה. תקבלי כל החלטה שלה. כל מה שהיא תגיד, אני אעשה. הסכמנו. שרון, אני וביתי מתווכחים. יכולה להחליט מי משנינו צודק? אתה צודק, אדוני, בלי שום ספק. אבל את בכלל יודעת על מה אנחנו מדברים? לא, אבל אין מצב שאתה לא צודק, אדוני, אתה תמיד צודק. אני רוצה להגיד למישהו שהוא גם חכם וגם עשיר. הערב והחצופה הזאת לא מסכימה לשמוע על כך. אתה צודק, באמת? חצופה! אבל... היא יכולה להגיד שזה אולי קצת מוקדם ושהיא צריכה עוד זמן. הוא מוכן לקחת אותה בלי נדוניה! בלי נדוניה? בלי נדוניה! אדוני, זה טיעון משכנע. בשבילי זה חיסכון לא קטן. אתה צודק, זה סותר לי את הפה. מה זה? נדמה לי ששמעתי כלב נובח. תחכו לי כאן, אני הולך לבדוק מה קורה שם. השתגעת! ושמת, יש אנשים שלא יודעים איך להפסיד, הוא לא יכול לוותר על הכסף שלו. בגופתי אמרת אני מתחתנת איתו. אנחנו נמצא דרך לוותר את החתונה. עד הערב? תמציא לך איזה מחלה. אבל הם יקראו לרופאים, יגלו שאני שחקנית גרועה. רופאים, לא משנה מה תגידי להם. הם ימצאו באיזה מחלה את חולה ואיך נדבקת בה. אני אוכל לברוח. את באמת אוהבת אותי. כלב קמצן! כן, ואת מוכרחה לצאת לאבא שלה, אבל כשהטיעון בנדוניה מוצג לפניה, אין מה להמשיך ולהתבקע. יפה מאוד, אמר. אני מתנצלת, אדוני, נסחפתי קצת. לא, זה מצוין. שמעת? תצייתי לה! אני מאמינה שאני אפתור את הבעיה. תפתרי, תפתרי. אני הולך אל הגן, כבר אחזור. כן, את צריכה להודות לאלוהים על האבא הישר הזה שהוא נתן לך. כשהוא מציג לך את העובדה בלי נדוניה, את לא יכולה להתווכח. ידעתי שעשיתי נכונה שהעסקתי אותך. אני כבר בן 60. מה זה 60? יופי של גיל. אתה נכנס לתקופה הכי יפה בחיים של גבר. זה כן, אבל 20 שנה פחות לא היו מזיקות לי. תגידי, איך מתקדמים העניינים? מכיוון שביקשת שהיא השטחנית שלך, דיברתי עם מירי ואימא שלה. והיא אמרה מה? היא אמרה? בשמחה. אבל יצא לך לבדוק אם יש להם מספיק כסף. הבחורה הזאת תכניס לך? 12,000 דולר בשנה! 12,000 דולר בשנה? איך? זאת בחורה שכתבה תזונה מאוד חסכונית. היא אוהבת לאכול רק סלט, חלב וגבינה. משנה לשנה זה חוסך לך 5,000 דולר לפחות. בנוסף, היא הולכת רק עם בגדים פשוטים. זה נותן לך חיסכון של עוד 4,000 דולר בשנה. חוץ מזה, היא ממש, אבל ממש, מתאמת משחקי קלפים. זה נותן לך חיסכון של עוד 3,000 דולר בשנה. 5,000 על תזונה, ועוד 4,000 על ביגוד התכשיטים, זה ביחד 9,000, ועוד 3,000 על משחקי קלפים, זה ביחד 12,000 דולר בשנה. אבל אסתי, החישוב שלך הוא לא ריאלי. למה הוא לא ריאלי? את לא יכולה לעשות חישוב מכל ההוצאות. שהיא לא תוציא. תגידי, חושבת שאני נראה מספיק טוב בשבילך? מה זה? אתה הורס? חושבת שאני מושך אסתי? הכי מושך שיש. אבל היא בכלל ראתה אותי? לא, אבל סיפרתי לה עליך, ולא החסרתי שום תכונה טובה שלך. מצוין, אלך להתלבש לקראת הפגישה. אסתי, אני מפחדת מהפגישה עם אלברט. אין לך מה לפחד. הכי טוב שתקחי לך פעם זה כן, שייתן לך שקט כלכלי. כן, אבל...
מוזר לחשוב שבשביל להיות מאושרת צריך לחכות למוות של מישהו? תעשה צחוק! מתחתנת איתו, בתנאי שהוא מתפגר תוך 3 חודשים בלבד! שמעת? זאת תהיה ממש חוצפה אם הוא מתפגר תוך 3 חודשים בלבד. ממש הפרה של תנאי הסכם. אחר כך, כבר תוכלי להתחתן עם הבחור שסיפרתי עליו? הנה בא! בכבודו בעצמו! אוי, איזה זוועה. אל תיפגעי, מתוקונת, שאני בא אלייך במשקפיים. אבל מבעד לעדשות, אנחנו גם צופים בכוכבים. ואת, את הכוכב היפה ביותר בין כל ממלכת הכוכבים. אשתי, היא לא עונה, ונראה לי שהיא לא שמחה אפילו במעט לראות אותי. בחורות את האישות השאלה, רק שיש להם בתוך הנשמה. את צודקת. הנה, הבן שלי בא להגיד לך שלום. אסתי, איזו פגישה. זה בדיוק מה שסיפרתי לך עליו. איזה התפתחות הבאת! אם להודות על האמת, הופתעתי לא מעט על התוכניות של אבי לאחרונה. אני יכולה לומר את אותם דברים. אם הניסויים על ה-FMB בכלל לא היו מתקיימים. אל תקשיבי לבני, הוא ילד מטומטם שעדיין לא מבין את משמעות המילים שיוצאות לו מהפה. להפך, שמחתי לגלות מה הוא חושב באמת. אל תדאגי, הזמן יכניס לו שכל לראש. לא, אבא, הרגשות שלי לא השתנו. ואני מבקש שתאמיני לי, גברתי. האם ראית כבר פעם יהלום מוצץ יותר מזה שהגועה לעצמי שלי? הוא באמת יפה מאוד. את חייבת לראות מקרוב. יפה ביותר, ממש יורה לי צוצות. לא, את לא מבינה, גברתי. זאת מתנה שאבי מעניק לך. לא הייתי רוצה ל... לא, בבקשה, תפסיקי לסרב, הוא עוד יחטוף את כיף לב. אלוהים! איזה עניין! תראי איזה טבעת! טוב, אני אקח אותה בינתיים ואני אחזיר לך אותה בהזדמנות הראשונה שתינתן לי. אלברט, מישהו קורא לך? תגידי לו שאני עסוק. הוא אמר שהוא הביא לך כסף. אני כבר חוזר מתוקונת. למה לא סיפרת לי לפני כל זה? בטוח הייתי יכולה למנוע לכם את עוגמת הנפש הזאת. היא מוכנה לעזור לנו? בטח שאני מוכנה לעזור לכם. יש לי המון סימפתיה לאנשים שאוהבים באמת. הצהרה האמיתית היא שאבא שלך הוא אבא שלך. הוא ינקום. הכי טוב ש... תנסי להעמיס את עצמך עליו. את צודקת. בטח שאני צודקת. אני יודעת טוב מאוד שאני צודקת. קודם כל, תנסי לדבר עם אמך, שתנסה לבטל את הסכם השידוכין הזה. זה כבר יהיה משהו. מה זה? הבן שלי מנשק את ידה של המועמדת להם חורגת, והם חורגת בכלל לא מתנצלת על כך? משהו כאן מריח לי מסריח. אלי! בוא, אבא. תגיד לי. איך היא נראית לך? איך היא נראית לי? כן, היופי שלה, הגזרה שלה, ההופעה שלה, השכל שלה! ככה ככה. וחוץ מזה, את האמת שהתאכזבתי. היא נראית לי קצת גנדרנית, לא מאוד יפה, לא מאוד חכמה. אז אין לך שום משיכה אליה? לי? בכלל לא. חבל מאוד. זה משבש איזה רעיון שצץ לי במוח. חשבתי לעצמי, איך כולם יגיבו אם מתחתן עם נערה כל כך צעירה? אמרתי, אולי אתה תתחתן איתה! תשמע, נכון שהיא לא בדיוק הטעם שלי, אבל כדי לגרום לך נחת אבא, אני אהיה מוכן להתחתן איתה. לא, בני, אני לא מוכן שתכפה עליך אהבה שכזאת. עזוב, אני אמשיך בתוכנית המקורית. טוב, אבא, אני מודה, אני אוהב אותה! ידעתי שאתה אוהב אותה! עכשיו, תואיל בטובך לא לאהוב מישהי שאני משדך לעצמי? ככה אתה משחק בי? יפה מאוד! אני מתחתן עם מירי! בחיים לא! רבותיי, מה קורה? השתגעתם? לדבר אליי בחוצפה כזאת? אדוני, תרגע! אני לא אוותר עליה! על מי? ככה לאבא שלך! אני אהרוג אותו! על מה? ככה לבן שלך! שרון, מוכנה לשפוט בינינו? אני מוכנה, תתרחקו קצת בבקשה! אני רוצה להתחתן עם בחורה צעירה שמחדירה לי אהבה, והחוצפן הזה רוצה להתחתן עם אותה בחורה! מה? זה לא בסדר! זה לא נראה לך מוזר שבן מנסה להתחרות באבא שלו? אתה צודק, נלך לדבר איתו. אני אוהב גברת צעירה, שמחזירה לי אהבה,
ואבא שלי מצא לנכון להתחתן איתה. מה? זה בפירוש לא בסדר. את לא חושבת שזה חוצפה? בגילו לחשוב על נישואים? אתה צודק, נלך לדבר איתו. שמע, הבן שלך לא כל כך לא הגיוני כמו שאתה טוען. הוא אומר שאם תתן לו להתחתן עם מי שהוא רוצה, הוא יקח לך צייתנות וכבוד. תגידי לו שחוץ ממירי אני מרשה לו להתחתן עם מי שהוא רוצה. שמע, אבא שלך לא כל כך משוגע כמו שאתה טוען. הוא אומר שאם תרק לך פצייתנות וכבוד, הוא יתן לך להתחתן עם מי שאתה רוצה. תגידי לו שאם הוא יסכים לי להתחתן עם מירי, הוא יגלה שאין צייתן גדול ממני. נגיד לו. אמרתי לו, הוא מסכים. אז הכל בסדר? הכל מסודר, רבותיי, תקשורת זה המפתח. תודה רבה לך, שרון. כמובן. אני מבטיח לך, אבא, שעד יום מותי אני לא אשכח את הנדיבות לב שלך. ואני, מה שאני מבטיח לך, בני, שאין דבר בעולם שתבקש ממני ולא אתן לך. אני לא מבקש לך כלום. נתת לי הכל, שנתת לי את מירי. מה? אני אומר, אבא, נתת לי הכל, שנתת לי את מירי. מה זה? מי אמר שנתתי לך את מירי? אתה. אני? כן. אבל איך זה? אני הבטחת לוותר עליה. אני? לוותר עליה? בכלל לא. אז אתה עוד נחוש להתחתן עם מירי שלי? עכשיו אני רוצה אותה יותר מתמיד. שוב פעם? מנובל אחד. ושתדע ששום דבר לא ישנה את זה. בוגר, אתה לא הבן שלי יותר. כללה אני מוריש לך. בירושה אני מנדה אותך. אני אטפל בזה.
כל השופטים חייבים לקחת את העניין בידיים, ואם הם לא ימצאו את הגנב שלי, אני אתבע למשפט את בית המשפט! אל כל בכל האמצעים הדרוצים. עכשיו, אמרת זהו בקופה... $50,000! $50,000? $50,000! במי אתה חושד? במשרתים, בחדרנים, בבן, בבת, אפילו בעצמי, בכולם. בכולם. עכשיו, שמע ממני. אסור לנו להפחיד אף אחד, אלא לנסות בסקט, להשיג כמה הוכחות, כדי למצוא את הגנב סגלה ממך, ולחזיר לך את הכסף. הכל יהיה בסדר, אדוני. בוגדת! מנוולת אחת! את לא מתביישת לעשות את הפשע החמור ביותר שקרה בכל תולדות האנושות? על איזה פשע? על מה אתה מדבר? על מה אני מדבר? לא תעזור לך ההיתממות הזאת, גברת! טוב, אדוני, עכשיו שזה נחשף, אין משהו שהוא בלתי נסלח! מה זה? לסלוח? איך את מצפה שנסלח לך על דבר כזה? מה הניע אותך לעשות את הפשע הנתעב הזה? מה שמניע את כולנו לעשות את מה שאנחנו עושים, אלא אהבה! אהבה לכסף שלי? לא, אדוני, לא הכסף שלך משך אותי! רק תשאיר לי אותה! לא, לעזאזל, אני לא משאיר לך שום דבר! אני מתחננת בפניך, אדוני, תשאיר לי אותך! האישה הזאת משוגעת על כל הראש על הכסף שלי! נדרנו אמונים שלו, זו נשמענו שלא ניפרד לעולם! מה נדרתם? הקמבת יפריד בינינו, היא כאן בבית! נגעת בה? אדוני, אתה עושה לי עוול, אני פרדת עליו בתשוקה טהורה! תשוקה טהורה לכסף שלי! אני רק רוצה להביא את זה עיני היפות! עיני היפות של הכספת שלי! איך היו הרבה זמן לשכנע אותה להסכים לאהבה שלי, ורק אתמול היא הסכימה להתחתן איתי! מי הסכימה להתחתן איתך? הבת שלך! הבת שלי? אוי ואבוי! עוד חרפה! אבא! ילדה פושעת! את לא מתביישת להתנהג איך על אבא שלך? אלוהים אבא, אני מתחננת בפניך! קצת רגע שאנושי לא יזיק! אל תדע לעצמך להיסחף בזעם! ותן לעצמך זמן לשקול את מעשיך. האישה שאומרת לך היא לא בדיוק מה שאתה חושב. אולי אז תבין למה הסכמתי להתחתן איתה. ותדע שהיא אותה אחת שיציל אותי עד בתביעה. שאלה, אתה חייבת חיי הבת שלך ש... עדיף היה שנותנת לך לתבוע! מה קרה, אדוני? אני רואה שאתה נסער! רצחו לי את הכסף ורצחו לי את הכבוד! מי בכלל חושב על הכסף שלו אתה עושה כל כך הרבה רעש? הפשע היחידי שאפשר לייחס לי זה למען הבת שלך. שיבדה לך מי אני? העולם מלא בזייפנים שאף כלב לא מכיר אותם! מזל שאני מכירה כל כך הרבה אנשים ואני יכולה לבחון כל סיפור שתספרו! אז אולי את מכירה את מיכה ליבוביץ'? שמעתי עליו. הוא אבא של שרון. את יודעת שהאיש הלובות מדברת מספר פעמים לפני 16 שנים לפחות עם אשתו וילדיו? ואת תופתעי לגלות שפתאום את השבע נצלה מאותה ספינה יחד איתו, ובנס לא יודע לספר לך מה קרה שם. לאחרונה גיליתי שאבי לא מת. בחיפושי אחריו פגשתי את מיטל היפהפייה. ברגע שראיתי אותה התאהבתי ולא יכולתי לעזוב אותה, אז התחלתי לעבוד בבית אבי את הטבחית. ושלחתי חוקרים שהמשיכו את החיפוש אחר אבי. אבל איזה הוכחת הוכח שדוברת אמת? הקעקוע הזה שהוא סמל המשפחתי שלנו. כשאני שומעת את הדברים האלה ורואה את הקעקוע הזה, אני יכולה לומר בוודאות שאת אחותי! רגע! את? אחות של שרון? כן! כולי רועדת! אמא שלנו, שנה תגרונה אושר גדול! סיפרו לי אלפי פעמים על אסונות המשפחה שלנו! גם אנחנו ניצאנו מאותה ספינה שטבעה, בזכות אנשים מקסימים שעזרו לנו! היום בבוקר הגיע לביתנו מיכה ליבוביץ'. מה? שניצל גם הוא בנס מאותה ספינה שטבע, יחד עם כל הכסף של המשפחה. הוא סיפר לנו שאחרי נדודים רבים של שנים ארוכות, החליט להקים משפחה חדשה, עם אישה עדינה, ולכן שינה את שם משפחתו לאמסלם. רגע, אז מה אמסלם? הוא מיכה ליבוביץ'? והוא אבא של שרון? בדיוק! אלברט, אל תענה את עצמך. אם תתן לי להתחתן עם איתה, הכסף שלך יוחזר עליך. אני חייב קודם כל לראות אותו בשביל להגיע להחלטה. תראה אותו בריא ושלם. אבל אין לי כסף ואין לי נדוניה לתת לחתונות של שני הילדים שלי. אבא שלנו יממן את שתי החתונות. והוא יקנה לי גם חליפה חדשה. מתחייב, אתה יכול להיות רגוע. קדימה, בואו נלך לחגוג את האושר הזה שהיום מביא לנו. ואני לראות את הכסף היקר שלי. Thank you.
אני לך מתחיל.